זה לא יוצא דופן לראות בספרי חדווה משהו שדן בבעיות הדנות בהוכחות שהגבול כאשר x שואף ל... נניח ש-x שואף ל-1, נחשוב על פונקציה מעניינת ש-x שואף ל-1 כפול 3x כפול x פחות 1 חלקי x פחות 1, ואתם בטח תשאלו למה רשמתי את x פחות 1 גם במונה וגם במכנה. ובכן, כתבנו כך בגלל שברור שאי אפשר שיהיה 0 במכנה. אז למעשה הפונקציה אינה מוגדרת כאשר x שווה ל-1, נכון? אם היינו כותבים 3x זה היה מבטל את כל שאר הערכים. זה מייצג בהחלט את הקו 3x חוץ מהנקודה כאשר x שווה 1 שבה יהיה חור, וזו הסיבה למה כתבנו כך, בגלל שאנחנו רוצים לחשב את הגבול, זה די מעניין לחשב את הגבול של נקודה בה הפונקציה בכלל לא מוגדרת. אבל אנחנו יודעים שבספרים ידרשו שנוכיח שהגבול שווה, ובכן זה למעשה יהיה שווה ל-3, נכון? תוכיחו את זה. אז בהכרח תצטרכו להשתמש באפסילון דלתא בהגדרת הגבול. אז בשביל להוכיח זאת, צריך להוכיח למעשה את המשמעות של זה. והמשמעות היא להוכיח שבהינתן מספר גדול מ-0, ותזכרו, שזה כמה קרוב אתם רוצים ש-f של x תהיה קרובה לגבול. בהינתן מספר אפסילון גדול מ-0, בכדי שזה יהיה נכון, אתם צריכים להוכיח שאפשר להראות את קיומו. אתם יודעים שאנחנו יכולים לבחור דלתא גדולה מ-0. כל עוד המרחק בין x לבין... כל עוד המרחק בין x לבין נקודת הגבול שלנו, x ו-1 קטנים מדלתא. תזכרו, אנחנו לא רוצים ש-x יהיה מעל נקודת הגבול לעולם, בגלל שהפונקציה עלולה להיות לא מוגדרת שם. אז המרחק בין x ל-1 חייב להיות גדול מ-0, נכון? זה מה שזה אומר לנו. אז אנחנו צריכים להוכיח שבהינתן אפסילון, ניתן להחזיר דלתא. וכל עוד x נמצא בין דלתא של 1, וזה כל מה שזה אומר, שכל עוד המרחק בין x ו-1, נכון? זה העת שבה מחסרים שני דברים ולוקחים את הערך המוחלט. זה רק המרחק. אז כל עוד המרחק בין x ו-1 קטן מדלתא, אז המרחק בין 3x, נרשום את זה. פה למעלה, אתם רואים? המרחק בין 3x כפול x פחות 1 חלקי x פחות 1, זאת הפונקציה, כן? המרחק בין זה לנקודת הגבול ו-3, הולכת להיות פחות מאפסילון. המון ספרי חדווה כותבים זאת באופן כללי יותר. הם כותבים שהגבול של f של x, כאשר x שואף ל-a, שווה ל-1, ואז זה יהיה a. זה יהיה f של x, וזה יהיה 1, בדיוק כאן. בכל מקרה, כאשר אתם מתבקשים להוכיח את זה, הם בעצם רוצים שאתם תוכיחו את זה. בהינתן אפסילון, צריכים להוכיח שבכל אפסילון שיינתן לכם, או שאתם תבחרו, אבל נניח, וזה מה שצריך להוכיח, שלכל אפסילון שיינתן, אנחנו צריכים להחזיר דלתא כל עוד x תחום של דלתא של 1. אז הפונקציה נמצאת בתוך האפסילון של נקודת הגבול. ואיך אנחנו מראים את זה? ובוודאי אתם יודעים שיש הרבה הוכחות לכך. אין באמת. אין דרך מוגדרת לבצע הוכחות, וזה מה שעושה אותן מעניינות ברמות רבות. אבל אלו דווקא ברוב המקרים יש דרך סיסטמטית. והבעיה הזאת שראינו ברמה מסוימת, למעשה הקלה יותר. כאשר תתבקשו להוכיח אותן. אבל לרוב הם התחילו בנקודה זו, וידרשו לבצע פעולות אלגבריות, עד אשר הביטוי כאן מתחיל להיראות כמו הביטוי הזה. ואז יתקבל שהביטוי הזה קטן מאפסילון חלקי משהו, או אולי פונקציה כלשהי של אפסילון, וזה ככה, כל עוד יש דלתא כזאת, ואתם קובעים אפסילון, ניתן להפעיל זאת, לקחת אפסילון ולחלק אותו ב-4 או משהו כזה, ולהשתמש בזה כדלתא. ואז הוכחנו את הכלל, אז אנחנו נעשה את זה כאן, נתחיל עם זה, נתחיל עם לאן שאנחנו רוצים למעשה להגיע, ואז נמצוא דלתא שהיא בבסיסה פונקציה של אפסילון. אז בכל פעם שניתן אפסילון, אנחנו נגיד שכל מספר שיינתן, אנחנו נעניק בחזרה מספר שמחולק במשהו. ואז כל זה יעבוד, ומיידית אנחנו יכולים לפשט את זה. נכון? יכולים למחוק את זה, וגם כאשר מוחקים את זה, חייבים להגיד שלא ניתן למחוק את זה כל עוד x, ניתן לעשות את זה כל עוד מניחים ש-x שונה מ-1. בגלל שאם x שווה ל-1, הפונקציה הזאת בכלל לא מוגדרת. וזה בסדר,
כי לא רק חשוב לנו מרווח כאשר X מתקרב ל-1, לנו רק חשוב המרווח כאשר X מתקרב ל-1. לא חשוב לנו מתי X שווה ל-1. וזה בסדר. מפשטים את זה. ובאמת, מפשטים זאת לערך המוחלט של 3X פחות 3 קטן מאפסילון. ומוציאים מחנה משותף 3, ומתקבל שניתן שהערך המוחלט של 3 כפול X פחות 1 קטן מאפסילון. ואתם אולי כבר יכולים לראות שמתקבל X פחות 1 כאן ו-X פחות 1 כאן, ואז נוכל להעביר את ה-3 לאגף השני, ואנחנו למעשה נסיים. אז הערך המוחלט של 3 כפול מספר אחר, היא אותו דבר כמו הערך המוחלט של 3 כפול הערך המוחלט של X פחות 1. ואם אתם לא מאמינים לי, אתם יכולים לבדוק זאת על ידי הצבא, זה יהיה חיובי, לא משנה מה. תהיה לזה אותה משמעות, כן? וכמובן, זה קטן מאפסילון. וזה מה שאנחנו אומרים. אתם יודעים, הרבה פעם בחדר והמורה יגיד, אם זה נכון, זה נכון. רק ורק אם זה נכון. וזאת רק דרך אחת להגיד את זה, או לפעמים תראו חץ דו-כיווני, ולפעמים תראו אם ורק אם, כתוב כאלף מ-מם, באנגלית IFF, או עם שתי אמים, אבל המשמעות היא שרק אם זה נכון, אז זה נכון. זה בדרך כלל המקרה כשאתם מבצעים פעולות אלגבריות. אתם יכולים לחזור בין הצדדים. ואז ניתן להגיד, ובכן, אם זה נכון, זה נכון, אם ורק אם זה נכון. אבל זה רק פעולה אלגברית, בגלל שאפשר לחזור אחורה וקדימה בין השלבים, וזה נכון, אם ורק אם זה נכון. ואז הערך המוחלט של 3 הוא 3, נכון? אנחנו יודעים את זה. נחלק את שני אגפים ב-3, וניתן פשוט להוריד את סימני הערך המוחלט כאן, בגלל שאנחנו יודעים שזה 3. אם מחלקים את שני הגרפים של המשוואה ב-3, שהערך המוחלט של x פחות 1 קטן מ-epsilon חלקי 3. אז מה עשינו עד עכשיו? הוכחנו שהערך המוחלט, נרשום את זה בצבע אחר, כזה. הוכחנו שהערך המוחלט של 3x כפול x פחות 1 חלקי x פחות 1 פחות 3 קטן מ-epsilon. אם ורק אם x פחות 1 קטן מאפסילון חלקי 3. נכון? אז זה נכון כל עוד המרחק בין x ו-1 קטן מאפסילון חלקי 3. אז אנחנו יכולים להשתמש באפסילון חלקי 3 בתור דלתא. זכרו שכל הרעיון הוא שאם תבחרו אפסילון ותבחרו מרחק, או שתגידו, אנחנו רוצים להיות בתחום הטווח של נקודת הגבול, אנחנו רוצים שהפונקציה תהיה קרובה לנקודת הגבול, וזה רק המרחק בין הפונקציה ונקודת הגבול, נכון? זה ה-f של x, וזה הגבול אליו הוא מתקרב. אתם רוצים להיות במרחק הזה, והמרחק הזה יתקבל אם ורק אם, המרחק בין x ו-1 או המרחק בין x והערך אליו הוא מתקרב, הוא קטן מזה. נוכיח את זה אלגברית, כל מספר שאתם תבחרו, נניח שתגידו שאתם רוצים להיות במרחק 1 מנקודת הגבול. אתם רוצים ש-f של x לא תהיה רחוקה יותר מ-1 מנקודת הגבול. אז נבחר את המספר שליש, בגלל שזה נכון. בואו נרשום את זה. אז בחרנו את 1 כ-epsilon. אנחנו צריכים להוכיח שיש x כלשהו, בעל ערך, כל עוד הערך של x הוא לא יותר, יש ערך כלשהו של דלתא, אז כל עוד אנחנו לא יותר מדלתא רחוקים מאחד, אז הפונקציה עצמה לא תהיה יותר ממרחק אחד, מערך הגבול. נכון? אז אתם נתתם אפסילון ששווה לאחד. ואז אנחנו פשוט יכולים להגיד את זה משום, אתם יודעים, משום שוכחנו את זה, שאם ורק אם הערך המוחלט של x פחות 1 קטן מכל מספר שאתם תבחרו חלקי 3, וזה די הגיוני, פשוט נצייר את המשוואה. בואו נראה. נצייר ציר x וגם ציר y. זה נראה כמו המשוואה של 3x, חוץ מזה שיש חור כאשר x שווה ל-1. נצייר את הגרף, יש לו שיפוע, יש לו שיפוע של 3, אז זה יהיה די תלול, זה נראה משהו כזה. וכשאנחנו ב-1, הנקודה פה, יש לנו חור. זה 3. אז כל מה שאנחנו אומרים, הרגע הוכחנו שאם נגיד שאנחנו רוצים להיות במרחק 1 מנקודת הגבול, זה כמו שנתתם אפסילון 1.
אז המרחק הזה פה שווה ל-1, קצת יותר. כאן זה מספר די גדול, ככה. אז אנחנו רוצים שהפונקציה תהיה במרחק 1 מנקודת הגבול, נכון? בגלל שזאת נקודת הגבול. כל מה שאנחנו אומרים שצריך לקחת שליש מזה. אז אנחנו צריכים להיות במרחק של שליש, אז המרחק כאן הוא שליש מ-1. שליש, שליש. יכולנו להראות את זה גם באופן כללי. שזה אפסילון, זה יהיה אפסילון חלקי 3. זה אפסילון חלקי 3, והסיבה שזאת הוכחה, בגלל שזה מראה שלא משנה איזה אפסילון אתם תבחרו, תמיד תימצא דלתא, בגלל שאפשר לקחת כל מספר שתבחרו ולחלק אותו ב-3, אפשר לחלק כל מספר ממשי הגדול מ-0. אז תמיד, לא משנה מה תבחרו, תמיד יהיה אפשר למצוא משהו אחר, ולכן הוכחנו בעזרת הגדרת אפסילון דלתא של הגבולות, שהגבול כאשר x שואף ל-1 שווה ל-3.